מה קורה אנשים? כאן בן, מרטרוויז'ן, והפעם אנחנו משחקים באלפא שיצא, בוא נגיד, לאור, וזה רק אלפא, זה אפילו לא בטא, זה משחק עצמאי אימה, כמו שאני אומר, ואתם יודעים שאני אוהב משחקי אימה, במיוחד עצמאים, כי באמת הם מנסים לחדש יותר מכל החברות הגדולות באמת, שמשקיעות הרבה כסף, ובסופו של דבר זה יוצא משחק פשוט, בינוני. ואני ראיתי הרבה וידאוים על המשחק הזה, על האלפא, וכל כך עניין אותי לנסות לשחק בו. אז בוא ננסה. It's time for bed now. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. So good night, precious. המשחק קרס לי, עוד פעם. טוב, נו, זה אלפא, אפשר לסלוח להם, כן? אבל זה קרס לי בדיוק אחרי הטעינה. Among the sleep, אלפא. או, כבר האווירה שלו מעניינת. איזה כיף לחזור להיות תינוק, לא לדעת כלום. זה הדבר הזה שמסתובב מה... לא יודע איך קוראים לו בכלל. אוקיי, זה... זה לא נראה מבשר טוב. היי, זה אני! אני בתוך הלול! מה זה? למה זה קם? אני אקרא לו טדי. נראה לי טדי זה שם הכי מתאים לדובי כזה. טדי, לא! לא! עכשיו לא יהיה לי מי לשכב. אוקיי, משום מה... הלול שלי... הלולי לול שלי... מתהפך! אוקיי. בואו. בואו, בואו. איזה ידיים! היי. זה דווקא מגניב. רגע, אני יכול לקום? איך אני קם? אוקיי. אוקיי. לא אוהב את זה. לא יודע לקרוא אנגלית. טוב, יש לזה פיזיקה יפה. אני יכול לרוץ? קו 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 קו. וואו, זה פשוט מגניב. אוו, מה זה? התכופפתי. טוב, בוא נמשיך, כי ככה לא נתקדם לשום מקום, אני יכול... כלום. כלום, כלום, כלום. רכבת. גם אני תמיד רציתי מודל כזה. יש לו הרבה צעצועים בתור ילד ממש ממש קטן, כנראה הורים ממש פינקו אותו. מה זה, בגדים? כל כך הרבה בגדים? טוב, אתה הולך איתי. שקר, זה היה לי, אני חושב, פעם. היה לי משהו דומה לזה. אבל זה הגיוני שילדי ילך איתו, אז אני גם אלך איתו. עוף מפה רגע, אני צריך אותך. אוי, סליחה. אוקיי, אני צריך ללכת לקום. ללכת לקום, זה עוד לא שמעתי. אוקיי. אתה יכול לזוז בבקשה? אני אקח אותך איתי. אוקיי, מה יש מאחורי הדלת? אני לא רוצה להגיד לכם מה המחשבות שלי כרגע. מישהו? מישהו פה? מאיפה הקולות האלו? היי! יש מישהו בארון? וואו, סאונד פה פשוט פריקי, בטירוף הסאונד פה פריקי. היי, היי, איזה יופי. אפשר להפסיק את הפעולה של החשמל. מה זה? וואו. מה זה? זה הדובי מדבר? אני מקווה שלא לכלכתי את הרצפה, אמא תכעס. What the fuck? אני ממש ממש... תראו איך אני נראה בצל.
הלו? מישהו שם? מישהו למטה? אני ממש... ממש לא רוצה לדעת מה יש למטה, אבל אני חייב כדי להמשיך את ה... בוא נגיד את ה... וואי! מי זה? יש לי פיל? יש לי פיל. הוא לא שוקל הרבה, אבל אני יכול לזרוק עליכם כמה פעמים עד שזה יחד. עוד פעם כיסא? נו באמת. אני יכול להזיז אותו פשוט? איך? מה אני אמור? מה? אמור לעשות משהו כאילו? שאני אמור להתכופף. אה, כן, הגיוני. בוא'נה, הפיל הזה נראה לי רדוף רוחות, מה זה? כל פעם שאני הולך איתו יש יותר ויותר סכנות. בואו! בוא'נה, האפקטים פה מטורפים למשחק עצמאי. בואו! מלונים? אני לא זוכר שקנינו מלונים. משהו חשוד פה. לא קנינו מלונים. במיוחד לא על הרצפה. היי, בננה. זה כן אני זוכר שקנינו. זה לא מלונים. נראה כמו... לא רוצה לדעת. מה זה? זה אבטיחים, אבל ב... אוקיי, אתה תיכנס לפה. אני לא רוצה לראות אותך יותר. רגע. רגע, מה? מה קורה אם אני סוגר פה את הכל? משהו הולך לקרות. אוקיי, אתה תגן עליי. אתה תגן עליי. הסאונד פה פשוט מפחיד. לא משנה אם יקרה פה משהו או לא. אוקיי, אוקיי. מה זה? מה זה? לא יודע. וואו! וואו! התנור הזה הפחיד אותי! וואו. באמת, באמת. עוד פעם כיסא. זה לא אמור להיות ארוך כל כך, כן? וואו, תאר ילד. צריך לעלות על... איך אמא שלך נותנת לך לעלות על דברים כאלה? קודם כל, הילד הזה מאוד חכם, זה שהוא ידע להבדיל. היי. לא. לא. לא להפחיד. אני מבקש לא להפחיד. אני לא יודע מה אתם חושבים כרגע, אבל אני ממש מפחד להביט מעבר לפינה הזאת. אבל אני עושה את זה רק בשבילכם, אל תגידו שאני לא גיבור! וואו, חשוך פה נורא. אבל אל תדאגו, אני הולך עם הפיל הגיבור שלי, פיל האמיץ. מה זה? בבקשה שזה לא יהיה מה שאני חושב שזה. לא. לא. אוקיי. עוד פעם לפתוח דלת אני מניח, כן. אוקיי, פיל, אתה תישאר פה. אני עולה לפה. אני מניח שאני צריך לעשות את זה פה, נכון? כן, זה הגיוני. העובדה שגם ראיתי את זה, כן, אבל... לא שומעים את הסאונד כזה טוב בווידאו עם שמקליטים. לא יודע, פה ששומעים את זה עם אוזניות זה מטורף. אוקיי. עשינו את זה. יש פה כל כך הרבה... מה זה? זה נעליים? זה נראה כמו תפוחי אדמה. אוקיי. אוקיי. הכל בסדר פה. יש שם מישהו? אוקיי. שלום אמא, אבא. למה אתם לבד? איפה דוד אליעזר? אני לא יודע. אבל... אוו. מי זה? מי זה? מי זה?
אוי, יש פה תחתונים מסריחים. איכס. איכס, חזייה של אמא. איכס. פילי! אתה לא מפחד, פילי? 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 למה אתה משתין? פילי, רוץ! מה אתה עושה? איך הרוץ? אין פה כלום? אין פה כלום. אתם שומעים מישהו שר? אני כן. לא יודע למה, אבל אני כן. אני אסגור את עצמי פה. וואו, זה אף פעם לא מבשר. לא הייתי פה? לא המקום שהייתי בו. אוקיי. אוקיי, זה סוף. וואו. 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 לא בא בחשבון. אני באמת, אני חייב לקנות את המשחק הזה כשהוא יוצא. כלומר, ראיתי איזה וידאו של המפתחים שהם מדברים על איך שהם עשו את כל הסאונד והכל, וזה פשוט נראה אדיר. מה זה? טוב, אני באמת לא הבנתי לאן הגעתי. וואו. אוף. אה, אוקיי. פיזיקה פה כרגיל, משום מה. אבל למה הכל כזה שחור? מה, אני נכנסתי לאיזה יקום מקביל או איזה סלו מושן כזה? מה? מה הקטע? דה פאק? וואו, מה אני אמור לעשות פה? אמור להזיז את זה כאילו? אוקיי, מפה אני כבר לא יודע מה מצפה, אם בכלל מצפה לי משהו, אבל אני לא רוצה שהדמו זה יסתיים. פיגי, למה קראתי לו פיגי? זה בכלל פילי. פילי. אוקיי, יורדים! היי! עוד פעם המשחק קרס, אבל אני חושב שזה כמעט ממש לפני סוף של הדמו. אני אשים את הקישור למטה אם תרצו להוריד אותו, בתנאי שהוא לא יקרוס לכם, למה לי הוא קרס לפחות איזה פעמיים שלוש. בכל מקרה, אני מקווה שנהנתם, דבר ראשון. מאוד מאוד אני מקווה למשחק הזה שסוף סוף שהוא יצא, כי בהחלט הוא ברשימת המשחקים שמוכרחים לקנות. הוא יצא בסטים דרך הגרין לייט, דרך המשחקים העצמאיים. אומרים שעוד השנה הוא כבר יצא, אני מאוד מאוד מקווה, מבחינתי אפילו בדצמבר, אבל שיצא לפחות השנה. וזהו, תשאירו לייק ותירשמו לערוץ, כי זה באמת עוזר לי, ואנחנו מודים לכל אלה שכן כבר רשומים. וזהו, אם תרצו משהו וזה, פשוט למטה בתגובות, אני אשמח לענות. אלו שמכם שכן מכירים את הערוץ יודעים שאני בדרך כלל עונה, בלי בעיה. ואם יש איזה בעיה, אני אשמח לשמוע. אז בכל מקרה, שיהיה לכם אחלה יום. יאללה ביי. Safe inside the bus! Nothing's gonna... Holy shit! Ma! Oh!